עובר על המכה רושם בתוך יום המסע כולנו עשויים אבק של אהבה רושם בתוך יום המסע המטס הקבוע של חיל האוויר, היום הראשונה התקיים גם מטס של חברת אל על. בוקר טוב לקברניט ליאור יבור, סמנכ"ל המבצעים של חברת אל על. שהמשמעות לחיות היא לשאול את השאלות בהצלחה, נתראה לחוף. טיסה מיוחדת במינה מאתגרת ומאוד מעניינת מבחינתי, כי גם מקצועית, גם רבית של מה שזה עושה לאלעל. מרגש. טוב, מרגש מאוד. בשבת